לפני שנראה טבלאות מעניינות של שנים שונות, לפני שנתיים והשנה הזאת, נראה מה אומר האור החיים הקדוש על פקוד פקדתי, שזה גימטריה של השנה שלנו, את תשפ"ב, מה מפורסמת ראש השנה, בניסן יגלו, בניסן עתידין לגאל. אם כן, מה אומר החיים הקדוש בשמות ג' ת' ז'? פקוד פקדתי, אמר בית פקידות, כנגד פקידת כס הגאולה, וכנגד פקידתם מצרתם, והוא אמרו אתכם, כנגד כס הגאולה, ואת יעשו לכם לכן צרתם במצרים, כדי לגאול אותם מהצרה, ולעלותם אל הארץ אשר נשבע. ורמז להם כי זולת יעשו להם במצרים, שהוא הלך על צדנו זמן הקץ, גם רמז ואומרו עשו כי בא להיפרע מהמצרים, את אשר כבר עשו להם. רחיים שמות, ג' תזיין, אבל הפילי פלאים זה כמובן שפקוד פקדתי, כנגד פקידת קץ הגאולה, וכנגד פקידתם מצרתם. והוא אמרו אתכם כנגד קץ הגאולה. אם כן, פקוד פקדתי, גימטריה חשובה ומעניינת. אם כן, מה אנחנו רואים פה פקוד פקדתי? גימטריה 780, שזה תש"פ, נכון? ועוד גימטריה מעניינת של פקוד פקדתי, שלוקחת את האותיות והכולל, זה השנה הזאת. מה זה מרמז? מרמז, כנראה שיחסר משהו, שנזכה לפקוד פקדתי. טבלה מדהימה שעשינו בתש"פ, ובמרכזה מילה תשובה, כפי שהופיע גם בשנה הזאת, כפי שנראה, אבל פשוט זה לא יומן, הופיע שמה. תש"פ, זה הצורה היחידה שזה הופיע, תש"פ, וממש אליהו, כן, זה פגישות הכי טובות, משיח, אליהו, פסח, מה שזה לא יומן, על כמה דברים מתאימים, כן, הופיע פה אליהו, אתם רואים, גם ככה וגם ככה, הופיע פסח פעמיים, הופיע משיח, ומופיע תשובה, בהבטחה, כי זה בואי לארץ, אשר שומר לכם, כזה אמרתם את כל המצוות, פשוט לא יאומן, רק מה נעשה? כנראה שהפסדנו את הפקוד פקדתי אז. נו, מה הסיכויים? השם יעזור שיהיינו פקוד פקדתי של השנה הזאת, וזה הטבלה דרך אגב שעשינו כבר, אם ראיתם על השנה הזאת, פעם אחת בתורה, תש"פ, פסח, עוד פעם גם פה תשובה דילוג קטן, להדגיש כנראה שתשובה צריך, עוד פעם משיח, עוד משיח, משיח בן יוסף. הפסוקים שהבאנו כבר ממש מופיעים, צעקת בני ישראל באה אליי, ראיתי את הלחץ אשר מצרים לוחצים אותם, ממש פסוקים שקשורים לגאולת מצרים, שהביאה את הגאולה, באים מכ-30 ורבעים שנה יצאו ישראל ממצרים. כן, הבאנו את הטבלה הזו, כבר הסברנו אותה, לחמץ על זבחי, כלומר, חיצרו חמץ על הקורבן, לא תזבח על חמץ על זבחי. גם מחיית עמלק מתאים למה שקרה, והמן זרע עמלק שנתלה בפורים, מקווה שהיום גם הסוף, למן האיש של היום יהיה אותו דבר, אבל פילי פלאים, שבאמת יש לנו עכשיו שנים ממש משמעותיות ביותר. ובתקווה שלא נחמיץ את הטבלה הזאת עם התשובה, נו היום לצערנו השטן חזק, ממשלת שמאל, השטן עושה הכל להפריע לקלקל. נו, נקווה שכבר משמיים ידאגו שהפסח הזה, איכשהו ישראל יצטרכו לעשות תשובה, מי יודע. לא שלא מציב פסח בשנה יותר מאוחרת. כל זאת, טבלאות מעניינות, מאוד לא פשוטות, אתה יודע שכל זה מופיע
בשטח קטן ביותר, אתם רואים פה, מה זה המשך של הפסוקים, כן, עשו לסקוש את זה בית משה ואהרון, כן, עשו את זה, מה שאתם למדת, מה בכלל, פסח הוא, אתם, ממש, שטח קטן ביותר, מופיע, תפשין פה, ומשיח, אליהו, פסח, כן, ניתן השם שבאמת השנה הזאת, שנה משמעותית, שמיטה והבטחה, שמשיח יבוא מוצא שמיטה. אם כן, כפי שמענו, החיים ממש בפירוש אומר, פקוד פקדתי שתי פקידות, פקידת קץ הגאולה, שומר אתכם, פקדתי אתכם, כן, לקץ הגאולה, תעשו לכם, נגיד את המצרים. כדי לגאולה אותם מצא, אולי אותם לארץ שנשבע. נו, נקווה שכל זה יתקיים במהרה בימינו, אמן.